נכנסנו לשלושת השבועות, ימי הוולוס, הלכו עם בייס מקדושנו וספרתנו. אילו הייתי יושב בבית המדרש עם תלמידי, ברחבי או בהנוף, בבית וגן או בבני ברק, או ברמות או בכל מקום שהוא, הייתי מאתגר אתכם, והייתי מזכיר את דברי חז"ל, כל דור של נבנה בית המקדש ביום אב, מה כתוב הלאה? וכולם היו צועקים, כאילו חורב ביום אב. והייתי אומר לכם, לא, זה לא כתוב בשום מקום. כי זה באמת לא כתוב בשום מקום. מה שכן כתוב, חמור הרבה יותר, וכואב הרבה יותר. מקור הדברים בירושלמי ביום הדף ה', כל דור של נבנה בית המקדש ביום אב מלן אולוב כאילו הוא החריבו. לא כאילו חרב בימיו, כאילו הוא החריבו. אמא יצאה מן הבית ושאירה את הילדים משחקים. היא אמרה, אני יוצא לחמש דקות לקנות חלב, תשמרו על עצמכם. חמש דקות אחר כך היא נכנסת הביתה. החלון הגדול של הסלון מנופץ. האגרטל היפה שעמד על השולחן עם פרחים שבו לרסיסים, כל הרצפה מלאה שברירי זכוכית ומים. והילדים, טרם, אמא הספיקה לומר מילה, הילדים אומרים, זה נפל, זה נפל, זה קרה מעצמו. אמא אומרת, לא, אגרטל לא נופל מעצמו, חלון לא מתנפץ מעצמו. מישהו עשה את זה, ואני רוצה לדעת מי זה המישהו הזה. כשאנחנו אומרים כל דור של נבנה בית המקדש ביום אב, כאילו חרב בימיו, אנחנו אומרים זה קרה, זה קרה. חז"ל אומרים זה לא קרה, מישהו עשה את זה. ואנחנו רוצים לדעת מי זה המישהו הזה, מי נושא באחריות. חז"ל מצביעים על המישהו. מי אחראי? אני, אתם, כל אחד מאיתנו. הוא שאמרו חז"ל, כל דור של נבנה בית המקדש ביום אב מלן אולוב כאילו הוא החריבו. והדברים פשוטם בעמקותם. אילו היינו ראויים לבית המקדש, היינו זוכים לו. רש"י בתוספות שלוש מקורות בש"ס סבורים שהבית השלישי ירד אש מן השמיים. לא בני אדם יבנו את הבית. ולכן ברגע שנהיה ראויים לבית המקדש, יהיה לנו בית המקדש, ומאין לנו, אין זה אלא משום שאנחנו לא ראויים. ואם אנחנו לא ראויים, ניתן להניח שמה היה בית המקדש היום בבוקר בילוס השחר, עכשיו היא כבר לא הייתה. משום שאנחנו לא ראויים לו. ולכן אמרו חז"ל, כל דור שלו נבנה בית המקדש ביום אב מלן אולוב, כאילו הוא החריבו. ואם אנחנו החרבנו, יש לנו אחריות אישית לחזור ולבנות. מי שיחריב, הוא זה שצריך לבנות. איך בונים? איך בונים? בפרט, לפי מה שציטטתי, רש"י ותוספות שלא כדברי הרמב"ם, הבית השלישי נבנה בשמיים. איך בונים בית המקדש בשמיים? ברור כשמש. תוירו, אבוידו, גמילות חסדים, כך בונים בית המקדש. מורי ורבי הרבי מצאנז היה מספר סיפור על הדבר חיים, החסיד השמייס. פעם הדבר חיים ישב בטיש, הצנזר, והיה אחוז שרפים, היה מאוד סוער ונסער, ופתאום אמר, אני רואה בעיני רוחי, שבית המקדש בשמיים בנוי לתפארה, רק הפרויכס חסר. אחד מזקני החסידים, התומש שבה, כנראה לא שלט ברוחו ובסערת נפש,
הוא צעק באמצע הטיש, אז למה הרבי לא עושה את הפרויכס? אמר לדברי חיים, עשינו את הפרויכס. ובא רשע בליעל בארץ רחוקה וקרא את הפרויכס לגזרים. סתם ולא פירש. למדנו מדבריו שלמעלה בשמיים יש מלחמת עולם. אלה בונים ואלה סותרים. אלה מתקנים ואלה מקלקלים. חסידים ואנשי מעשה. בתורה, בתפילה, בעבודה הם בונים. זה לאומה זה. אחרים מקלקלים. איך בונים? איך עושים את הפרויכס? ליבי אומר לי. שלושת הכלים המרכזיים של עבודת המקדש זה המנורה, המזבחיס והשולחן. כל היתר היו כלי עזר. את המנורה ודאי בונים עם תואר. כנר המצווה ותואר האור. הרוי צלח כמיידרים. וסמונך מנורה בדורם כתוב בבובה בעשה חופי. את המזבחיס בעבודה. תפילויס כנגד קרבונויס תקנו. בעבודת התפילה. כך עושים את המזבחויס. והשולחן פשוט על ידי גמל הסחסורים. אז בכל פעם שאנחנו עומדים תוירה לשמוע, מתפללים מעומק הלב ושופכים שיח בפני הקודש, ברוך הוא באחנובה, באנובה, באיזבטלוס. כל פעם שאנחנו עושים חסד איש עם ראי, אנחנו בונים. אין לנו דברחיים בזמננו שיעדכן אותנו בדיוק מה קורה שם, מה חסר. אבל בן דורו של הדברחיים היה הקמרנה, היכל הברוכה. גדול המקובלים בין תלמידי תלמידיו של רבי שם טוב, כל הספרים שלו דבר קבולה, והיה גאון עצום גם בניגלו, כתב ספרים רבים. אחד הספרים החשובים ביותר זה הסירוס האיפה על תוירס קויאנים, אבל כתב ספרים רבים. ובהיכל הברוכה הוא כותב שבסוף הימים, מה שיעקב את ביאס הגויל יהיה האורוין. כל שער המקדוש יהיה מוכן. הכל יעמוד על תילו. הרוין האידוס יהיה הדבר האחרון שיהיה חסר. ואני אומר, איך בונים את האורוין? ודאי רק על ידי תואר. מה יש באורוין? לוחס הבריס וסייפת תואר. ולכן באחרס היומים צריך להרבות בתואר. וזה משתלב המורחיים הקודש בפרשס תצא ושמביא זוי החודש. מורחיים מביא דובר מבהיל. זכינו לכל אחד מגאולס ישראל על ידי אחד מאבות העולם. בגולס מצרים נגענו בסחוס אברהם. גולס בובל בסחוס ינקויב. גולס יבון בסחוס יעקויב. מגולס אדרים, הגלות הארוכה ונוראה שאנחנו עדיין שרויים בה נגאל בזכוס מוישה רבינו, ומוישה רבינו אינו חופץ לגויל עם הבטלונים מן התוירה. דברים מבהילים. כל פעם שאני מצטט את אור החיים שמצטט את הזויר אני מוסיף, מוישה רבינו אינו חופץ לגויל, אי אפשר אין כזה דבר. מוישה רבינו לא חפץ לגויל. מוישה רבינו שנסע את העם הזה בחיקו כאשר יישאו אוימן, אז היוינק לא חפץ לגול. אני חושב שאוימק הכוונה, מוישה רבינו אינו יוכל לגול עם הבטלונה מן התואל. מוישה רבינו מתחנן בפנינו, כן דלך, כן דלך, אני רוצה לעזור לכם, עוד קצת תוירו, עוד קצת תוירו. אני כל כך רוצה לעזור לכם. בכם הדבר התלוי. מוישה רבינו אינו יוכל לגואל עם הבטלונה מן התוירה. ולכן צריך לרבות בתלמוד תוירה, ברבות סס תוירה, בששוע של תוירה, ביגיע של תוירה, בשמחו של תוירה, בכביס איתום לתוירה, תוירו, ועוד תוירו, ועוד תוירו. כך נשלים את הרוינו עדס בביס מקדוש של מעלה. וכך נזכה בקורא ביומנו, ואני מצטט את לושן רשי בגיטן דף ממעלה, וזה הבייס השלישי שאונו מצפם לוי. בנוי ומשוכלל ירד מן השומיים בקורא ביומנו, אמן.